אני ממש אוהבת לטייל בעולם, במיוחד באירופה. לנסות ולגלות כל מיני טעמים חדשים, קינוחים מסורתיים. והפעם חזרתי מהאפנזל, ושם טעמתי את דובשניית האפנזל ביבר, שהיא ממולאת מרציפן או אגוזי לוז, והבאתי איתי אחלה מתכון, והיום אנחנו נכין אותה. בואו נתחיל. אוקיי, אז יש לנו חצי כוס פלוס קו דבש, מעבירים את כל זה לתוך סיר. בעיקרון אפשר להוסיף חלב, חלב שקדים, חלב אגוזי לוז, כל חלב אחר. אני מעדיפה להשתמש בצ'אי מסאלה, בגלל שזה הוגיע עם המון תבלינים. אז אנחנו נוסיף 3 כפות מהצ'אי מסאלה. ושמן, אני משתמשת בשמן זירי ענבים, אפשר להשתמש בכל שמן בריא אחר. נוסיף 2 כפות שמן. ואת כל זה נבשל עכשיו על אש קטנה. תערובת הדבש שלנו מוכנה, נניח את זה בינתיים בצד שזה יתקרר מעט. נעבור לתערובת הקמחים. הכנתי פה 150 גרם קמח פסמין מלא ו-50 גרם קמח שקדים. אני מערבבת את זה. מוסיפה לזה כפית קינמון. כפית קוריאנדר, שזה קורקום. חצי כפית ציפורן, חצי כפית ג'ינג'ר, חצי כפית מוסקט, אפשר להוסיף גם אניס, ושמינית כפית פלפל תחום. טוב, אז עכשיו אנחנו יכולים לאחד את הקמחים עם הדבש. נעביר את כל זה למיקסר. זה מצלם אבל. לא מה אתה מדבר? אבל דיברתי טוב כדי גם כמה. אבל לא עכשיו. לא כשעשיתי משהו. אוקיי, נפעיל את המיקסר על מהירות בינונית. הבצק ממש דביק בגלל הדבש, אז אי אפשר ללוש אותו הרבה. נעשה ממנו כדור ונשים אותו להתייצב למשך שעה. אני לשה את הבצק בערך בעובי של 0.5 סנטימטר כזה. אוקיי, אז את החלק הראשון אני אניח כך. נכין את החלק השני. אז יש לי פה את המרציפן הביתי שהכנתי לבד. לקחתי שקי לימון. חצי צנצנת שקדימון, הוספתי לזה קמח שקדים,
לימון, אגאווה וווניל. ועזבתי את כל זה. נניח את החלק השני מעל. אני רוצה לשטח את זה גם שזה יהיה יפה. יש פה בועה. נעלים אותה. עכשיו אפשר לעשות סוכרות. איזה חמוד. הנה יש פה דובשניה עם הציפה בפנים. נניח את זה שנייה שתייה. ואפשר להתחיל לכוון את התנור ל-180 מעלות. אוקיי, אז הנחתי את הדובשניות שלי על המגש. חשוב להניח אותן באזור של המרכז. עכשיו בואו נבריש את זה בקפוצ'ינו. ממש מעט אבל שזה לא יהיה נוזלי מדי. הדובשניות מוכנות. אני אכנס לתנור ל-180 מעלות. בערך 15-20 דקות. המגלה הראשונה של הדובשניות מוכנה. נשאר רק להבליש אותן שוב בקפוצ'ינו ולתת להן מעט להתקרב. ממש טעים. עכשיו תורכם. תכינו את המתכון ותכתבו לי תגובות למטה. ביי!